תמונת היום שלנו היא של, הנה היא עולה, אלאור עזריה, הגיע היום לבית הדין הצבאי בקריה, בבקשה לקצר את עונשו בחצי. התביעה הצבאית הודיעה שהיא מסכימה לשחרור קיצור עונשו בשליש, אבל מסרבת לקיצור עונשו בחצי, משום שהוא לא, לא התחרט על מעשיו. הכי חדש, יאללה, בוא נפתח איתך. דין שווה לכולם, גם לאלאור עזריה. אי אפשר לחפף ולהגיד מחצית השעיים בחצי, רק חצי עונש ושחרר את הבחור הזה. אין מה לעשות, קשה וכבד מאוד כשמגיעים לחג הפסח, לחג החירות, והוא עדיין יושב בפנים. אבל אם כבר החלטתם להכניס אותו, אם כבר הוא כבר בפנים, אל תעשו פה הנחות לחברים מהשכונה, מהזה. קודם כל, יש להם יכולת לתת חצי, זה לא שמבקשים פה איזו חקיקה חדשה לטובת אלאור, אם לא הייתה אפשרות, אז נכון. תראה, הסיפור זה לא אלאור עזריה. הוא, סליחה שאני אומר את זה, הוא לא מעניין. למה הוא לא מעניין? כי ההבדל בין חצי לשליש, בסוף, זה כמה שבועות. זה לא הסיפור. הסיפור, ודיברנו על זה אלף פעמים, זה מה משאיר אחרי הפרשה הזו לחברה הישראלית. והסיפור הזה צריך להיגמר כבר, באמת. כל דיון כזה, שוב בדיק פה מדורה. לא, אני אשאל לך על השאלה, מה זה הם אומרים, הוא לא התחרט? הוא אומר, אם הייתי יודע אחרי... הוא לא התחרט בשביל חצי והוא כן התחרט בשביל שליש, הרי בשליש הם יוציאו אותו. בדיוק, תסביר לי אתה. כמה שבועות האלה זה מה שישנה? כן, אבל... כן, לפסח, אתה עצמך... אבל זה גם מצד שני, גם המלחמה שלהם על כמה שבועות האלה גם מלמדת משהו. כן, הנה אופן איילה. אני רוצה להזכיר לכם קודם כל מה אלאור עזריה עשה, במה הוא הורשע. אלאור עזריה, לא, אי אפשר, די, זה היה סיפור פה. הבן אדם כיוון נשק בין כוונות, לא בין כוונות, זה לא נכון. לא, זה לא נכון אבל. הוא עשה בין כוונות? הוא כיוון לראש וירה? הוא ירה בין כוונות? אדוני, הוא אומר היום, אם הייתי יודע... לא, כתבת את זה 5 פעמים היום בטוויטר, זה לא נכון. עכשיו, הרבה אמר אחר כך הגיע לו למות. הוא לא במקרה נתן צ'פחה למישהו, כן? הוא לא נתן סתירה למישהו. אבל כולם חשבו שזה מחבל. כמו מישהי שנתנה סתירה ויושבת חודשים בכלא ותשב לדעתי יותר. אדוני, יש בן אדם שזרק כנעל על שופטת, ישב 3 שנים. לא, אבל בסדר, אבל בן אדם לקח חיים. לא, אבל אל תשווה בין מקרים. הוא בין כוונות או לא בין כוונות, הוא לקח חיים. אתה רוצה לשלוח תיק מחדש? אבל אנחנו שואלים, זה נראה לכם הגיוני? אתה רוצה לפתוח דין מחדש? אני מכיר אנשים שלקחו חיים בידוע הריגה ולא ישבו יום אחד, כן. דנה. ידעתי שכשארי מפתח את הנושא הזה, אני לא צריך לדבר בסוף. לא, אבל אתם דברי עכשיו דווקא מנקודת המבט הערה הייחודית שלך. אני חושבת שיש כאן פער בשתי תפיסות עולם, השמאלנית והימנית. בשמאלנית מתנצלים יותר מדי, ארי, תסלח לי. כל הזמן מבקשים סליחה מערבי, שנגענו ביותר מדי, וזה, וסליחה מהאום, וסליחה מזה. השפה השמאלנית היא שפה של סליחה ושנאת צוות מוגזמת, והשפה של אור עזריה היא שפה לא מתנצלת, לא אומרת סליחה, לא באמת, לא מביאה חרטה, לא מביאה חרטה, וזה מפריע לפרקליטות שהוא מדבר בשפה שלהם. טוב, בוא נראה, תעלה לי, יש את הסינק של... בבקשה, שימו את זה, בוא נראה אם זה מדבר לכם על העניין הזה. הוא לא מביא אחרתה, לא באמת. כן, בבקשה. מדינת ישראל מחייבת צעירים להתגייס לשירות משמעותי בצה"ל, ומעמידה אותם בפני התמודדות עם מורכבות ביטחונית. לכן אנחנו חייבים לתת להם חסינות משפטית. לו הייתה עומדת לאלאור חסינות משפטית, כפי שמציע חברי סגן שר הביטחון, הרב אלי בן דהן, ואני, בהצעת החוק החדשה, הרי ש... כל הפרשה המשפטית הזאת הייתה נחסכת ממדינת ישראל, מצה"ל ומאלאור עצמו. וצריך להבהיר, מדובר בחוק שקשור רק לפעילות, בתוך פעילות מבצעית. זה לא שיהיה מישהו אנס, אז הוא יקבל פטור. חוק כאילו... חשוב מאוד. בסופו של דבר, חייל שנשלח לפעילות מבצעית, גם אם עשה מעשה שלא יעשה וצריך להישפט, לא יכול להישפט על המעשה הזה באותם כלים שאיציק אברג'יל ושארנו דומרני נשפטים. לא יכול. חד וחלק, מסכים לחלוטין. הייתי הולך אפילו רחוק יותר עם החוק הזה, ואומר שאפילו אחרי שהוא מסיים ואחרי שזה, שלא יישפט. לא כן, לא כעבריין. לא יישפט. הנה, יש עכשיו שני חיילים שריון. לא יישפט בכלל, לפי דעתי. עכשיו, מה דעתך על זה? זה חוק, שוב, אני עושה הפרדה. אנחנו מדברים על פעילות מבצעית, ופעילויות מבצעיות יכולות להיות טעות. האם אתה יכול לשפוט אותם כעבריין פלילי? אני לא מדבר, אנחנו לא מדברים על טעויות. אנחנו לא מדברים על דברים שאנשים עשו בטעות. אנחנו מדברים על דברים שאנשים עשו בכוונה. ואם מחר חייל צה"ל, במהלך פינוי של מאחז, יכה באופן דרמטי מתנחל, אתם גם חושבים שצריך לתת לו חסינות? כי הוא אולי שמאלן קיצוני שרק חיכה ליום שיוכל להכות במתנחל. אני לא מכיר, אני חושב שלא. אני מכיר פעילות מבצעית שבה יורים במחבל, אני לא מכיר פעילות מבצעית שבה מכים מתנחלים. ואם הוא ייקח את ה... אני מכיר, דרך אגב, היו מקרים כאלו. לא, בפעילות
בשגרת הפעילות של צה"ל. יש הרבה דברים, יש גם אונס בצבא. זה גם לא חלק בשגרת הפעילות של צה"ל. זה פעילות מבצעית, אתה עושה את הדבר הזה. אני מנסה להגיד, פרשת אלאור אזריה מסמנת קו לחיילי צה"ל, מה מותר ומה אסור, ואני מתפלא על אנשי ימין, שהם אנשים מוסריים. אני אגיד לך מה זה מסמן. למה יש להם קושי בתור נשק? היום, אני לא יודע אם זה, אתה מכיר את רועי הראל, מאיר שלו כתב טור, הוא איש השבוע שלי, זה שנלחם בידיים חשופות ומחבל ועדף אותו, ואמר, הנה, אתם רואים, לא צריך לראות. אז הוא כתב רועי הראל. מה, האקדח שלי פשוט היה נעול בכספת. שיש סכנת חיים. אם היה לי אקדח, הייתי יורד בהם. אבל זה לא הדיון. הדיון הוא לא שיש סכנת חיים ומישהו צריך להגן על המדינה או על עצמו. הדיון הוא מה קורה דקה אחרי הסכנת חיים. לא, הדיון הוא גם לא מה שאתה אומר. הדיון הוא לא אם צריך לשפוט אותו או לא צריך לשפוט. צריך לשפוט אותו. הכלים לא יכולים להיות כמו של כלים של עבריין פלילי שפרץ לך דרך החלון הביתה. אבל אם הוא עשה משהו במכוון. אז הוא צריך לשפוט, אבל לא בכלים האלה. בפעילות מבצעית, הוא לא היה כחייל של הברג'י. אני שלחתי אותו לשם. לצבא. הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה ללכת. ואם הוא הלך פעילות מבצעית, הוא גנב. למשל. אם הוא ירה בילדים, סתם קיבלו. אבל אין פעילות מבצעית שבה גונבים. יש פעילות צבאית שבה יורים במחבל. ומי שירה שלא בסדר, יישפט, אבל לא בכלים פליליים רגילים. יפה.